היוטיוב. היום נראה איך מכינים נקניקיה ופלסטלינה. מגלגלים. אביתר! בוא שנייה! טוב, לא נורא. לא חשוב. טוב, אחרי שגמרנו להכין את הלחמניה, תראו, חתכנו את הקצוות שמפריעים. עוד מעט נחזור לזה. אחרי שגמרנו להכין את הלחמניה, שמים את זה בצד. ומכינים את הנקניקיה. אתם רואים מה זה? איזה גאון אני אני בתקה. שמים את זה בתוך. מוכן.